שלום וברוכים הבאים לעוד סקירה ופתיחת קופסה של קומבינטור, והפעם הסמסונג גלקסי טאב 2 7 אינץ', אחד מן הסדרה החדשה של הסמסונג גלקסי טאב 2. יש לנו את ה-7, יש 7 פלוס ו-7-7, זה מבחינת משפחת הטאב של זה. אנחנו נעשה פתיחת קופסה, נעבור קצת על הספקים ומידות של המכשיר. זהו המכשיר, 7 אינץ', מאבד דואל קור 1 ג'יגה. בוא נראה מה יש לנו פה בתוך המכשיר עצמו. יש לנו כאן שנאי בריטי, את המתאם שלו לחשמל עצמו והיציאה של ה-USB, חוברת הוראות וכבל סיכרון וטעינה של סמסונג 30 פינים, ועם יציאה מוזבת אוזניות שמגיעות עם המוצר. זאת הייתה פתיחת קופסה של הסמסונג גלקסי טאב 2 7 אינץ'. הראו לפניכם הסמסונג גלקסי טאב 2 7 אינץ', או איך שהוא נקרא, הדגם שלו P3100. יש גרסת 3G ויש גרסת Wi-Fi, שלנו זה 3G ו-Wi-Fi, כמו שאתם יכולים לראות כאן למטה. מקום למיקרו-SIM, סליחה, לסים ולמיקרו-SD. זהו, אז בואו נעבור ככה קצת על מה שיש לנו כאן בתוך המכשיר עצמו, ונראה. מבחינת המידות שלו, 193.7 מילימטר אורך על 122.4 רוחב, ועוביו הוא 10.5, משהו שדי מזהה בכל סדרת הטאבלטים, גם ה-7, 7 פלוס, 7.7, כולם פחות או יותר באותה רמת עובי. משקלו 344 גרם, מסך LCD, PLS, 16 מיליון צבעים, מבחינת הרזולוציה היא 600x1024, כמו שאמרנו קודם, 7 אינץ', ויחס של פיקסלים פר אינץ', הוא יוצא 170 PPI. מבחינת הממשק שיש לנו כאן, יש לנו ממשק Touch with UX, שהוא בעצם בא על ממשק האנדרואיד 4, שזה בעצם החידוש. מהקופסה הוא מגיע כבר עם אנדרואיד 4, 4.03 למי שזה משנה לו, כמובן האייסקרים סנדוויץ'. נעבור כרגע על היציאות והכניסות. כמו שאמרנו קודם, מסך 7 אינץ', בתחתית כמובן מקשים שנמצאים בתוך התוכנה עצמה, מצלמת VGA מקדימה, אפרכסת לשמוע, כן, מאחר ויש לנו כאן חיבור של 3G, תוכלו לקיים גם שיחות וידאו, שיחות טלפון ווידאו, זה החייגן, אבל אנחנו ניגע בזה יותר מאוחר. זה מה שיש לנו מקדימה. בחלק העליון תוכלו לראות כאן את כניסת ה-3.5 מילימטר לאוזניות, ומיקרופון מסנן רעשים, זה בחלק העליון. בצידו הימני יש לנו את כניסת הסים והמיקרו SD, שיכול להכיל עד 64. בחלק התחתון שלנו יש לנו את כניסת הטעינה וסיכרון, כבל 30 פינים, זוג רמקולים של המכשיר והמיקרופון שלנו. ובצידו השמאלי יש לנו את כפתור הכיבוי והדלקה והרוקר ווליום, למעלה ולמטה של הווליום. מאחורה יש לנו כאן מצלמת 3.15 מגה פיקסל, לא איכותית למדי, אבל זה טאבלט, הוא לא אמור לשמש לכם יותר מצילום סתמי, וכמובן כל השאר. מאחורה החלק הזה, בעצם כל החלק האחורי, הוא מונע טביעות אצבע, כמו שאנחנו יכולים לראות, אין שם נוניות, ולכן הן נראות בלתי נראות. אז זה מה שיש לנו מבחינת המימדים והזה של המכשיר. ומפה אנחנו ניגע ישר בביצועים של המכשיר עצמו, בכל הדברים שמשתמעים מהדבר הזה. דבר ראשון, כמו שאמרנו, אנחנו נתחיל, אנחנו נגיע למסך הבית, החייגן, מקשים מאוד גדולים, וידאו קול אם תרצו, עניין המסאג', לשלוח את זה בתור הודעה. אוקיי, נעשה את המסאג', תוכלו לראות גם את את המקלדת שלנו, אם תרצו לרוחב, גם זאת היא אפשרות. כמובן תיקון שגיאות, פה זה בסינית, אנחנו עוד רגע נחליף, דבר מאוד מאוד יפה שאולי כדאי להראות, וכל הכבוד לסמסונג על העניין הזה, זה שהכל מגיע פה, כמו שאתם רואים לראות עכשיו באנגלית, אבל מבית הוא מגיע גם עם עברית מלאה. אנחנו עכשיו נראה לכם את זה פה, language. אוקיי, ונוכל לרדת עד למטה ולבחור בעברית.
ברגע שבחרנו עברית, הוא ישנה את כל, כמו שאתם יכולים לראות, הכל בעברית ללא שום בעיות. אז גם זה דבר, זה דבר שידוע, הוא שיש בעיה בטלפון, בחייגן, בגרסה הזאת, זה דבר שישתנה בגרסאות הבאות, אבל דבר שכן תוכלו לעשות הוא להוריד חייגן בתור אפליקציה ובעצם להשתמש בחייגן בעברית. אז זה מה שיש לנו מבחינת הזה. לא מגיע פה אפליקציית פייסבוק, דבר שהוא מאוד אולי היום די ברור שיש, אבל זה לא נכנס פה לאפליקציות שהובאו לנו על ידי סמסונג. מפה אנחנו ניגע וניכנס למוזיקה לדוגמה. תוכל להתרשם מהרמקולים, רמקולים מאוד חזקים לעומת גודל מאוד מזערי שיש להם. נחיצה הרבה כזה. עכשיו תוכל לראות רשימת, אני יכול להניח. לנסקייפ, נחיצה עליו, תביא לנו בעצם את התמונה בגדול. תוכל לדפדף. אוקיי, גם פה אנחנו... אין פה איזה חידוש, זה אנדרואיד 4, ללא שינויים כלשהם. אוקיי, ועכשיו אנחנו נעבור לקטע וידאו. קטע וידאו שמגיע עם המוצר. נגביה. נראות באיזה איכות, והרמקולים. פשוט מדהים. אוקיי, זה היה סמסונג. קטע וידאו שלו. אוקיי, מפה אנחנו נעבור לאינטרנט. ונראה בעצם את הדפדפן, גלישה. בואו נחפש בגוגל את קומבינטור. גם שלא רשמנו כמו שצריך. הנה הוא נכנס אל האתר, תראו באיזה מהירות, כמובן פלאש ניתן להוריד, הוא תומך באדובי פלאש מלא, צריכים להוריד את ההתקן. מפה אנחנו נכנסים אל הסקירה. יכול לראות פינץ' טו זום, זה הגלקסי נקסוס נגד הוואן איקס, ותוכלו לראות רצינו לחזור בטעות. עכשיו ניכנס אל הסקירה עצמה וניתן לראות באיזה מהירות הוא כבר טען את כל התמונות. אם תרצו עוד הפעם פינץ' טו זום או תפיחה כפולה. זה היה הדפדפן שלנו, דפדפן מאוד נהדר. עבודה ב-7 אינץ' היא יחסית מאוד נוחה, מאחר וגם המשקל הוא לא, המשקל של המכשיר הוא יחסית קל, וגם מבחינת הנוחות שלו, מבחינת זוויות הראייה של הצילום, הם גם הורחבו פה ונותנות מענה טוב גם לימים של שמש או זוויות מסוימות של המוצר עצמו. מפה אנחנו ניגע בגלריה, אוקיי? גלריית התמונות שלנו. גם פה איכות נהדרת של התמונות. אוקיי, תנדפדף אם תרצו את זה לרוחב. אוקיי, תפיחה כפולה. פינץ' טו זום, תראו באיזה מהירות הוא מגיע לרמת הפיקסלים הגבוהה ביותר. עכשיו נחזור למצב הזה, בשביל שנוח להחזיק. ואם אנחנו כבר נמצאים פה, אנחנו עכשיו נרצה להגיע למבחנים שעשינו, אוקיי? זה וואי-אלקטופיה, עם ציון של 21.72. יש לנו כאן את הקוואדרנט. אופ, סליחה. אוקיי, את הקוואדרנט, נו. נוכל לראות את התוצאה שלנו. Your device 2650, code word advanced, והסטנדרט עם 3146. יש לנו את הסמארט בנץ' 2011, התוצאה אני מאמין תהיה בזה אחריו, כן, הנה, עם 2940.
יש לנו כאן את הלינקבק פרו עם 43.892 ואת המולטי עם 57.862 והסינגל עם 36.931 ויש לנו את אנטטו עם תוצאה של 5162 ואם אנחנו נרצה להגיע נרצה להגיע לננמרק ננמרק 2 עם 24.9 וננמרק 1 עם 32.8. אלו היו המבחנים שלנו. לקראת סיום, עוד דברים שנרצה להציג לכם, לדוגמה את המחשבון. מחשבון די פשוט, ניתן לראות דרך אגב את עומק השחור שיש לנו כאן, במסך עצמו. 5 ועוד 5, אוקיי, זה התוצאה. זה מה שיש לכם בעניין הזה. אם תרצו, נציג לכם את הלוח שנה. לוח שנה הוא של סמסונג, הוא לא מסוכרן בהכרח עם זה של ג'ימל שיש לכם פה. לחיצה על היום ותאריך ותוכלו בעצם להוסיף כותרת, להוסיף אירוע או להוסיף משימה. אוקיי, נלך סיום. יש לכם כאן. תוכלו למחוק אותם או לראות בעצם את מה שיש לכם פה בתוך המשימה שעשיתם ולשלוח אותה לעצמכם או למחוק. אנחנו נמחק אותה. אולי אני ארציג לכם גם את העניין של דפדוף בחודשים. אוקיי, לוחות שנה, אם תרצו לראות רק את היום, הוא מביא לכם לוחות שנה. אוקיי, זה בעצם ההגדרות של ההגדרות שלכם ללוח שנה. והתצוגה יום. אוקיי, אם היה לנו פה דברים, הייתם יכולים לראות את זה. סדר היום, על פי המשימות ששמתם לכם, וכן הלאה. זה היה לוח שנה, החייגן הראינו. אולי נרצה להראות לכם פה את אפליקציית הג'ימייל שלנו. אוקיי, ניתן לראות, כמו שאמרנו קודם בעברית, הוא תומך גם בעברית בצורה מלאה בתצוגה המקדימה. אוקיי, תוכלו לראות כאן, בדיקת אישור. בטעות לחצתי על זה. זו, אוקיי, יש לכם פה בדיקת אישור לימין מספרים 1, 2, 3 לפני, וכמובן גם בתוך המייל עצמו, תוכלו לראות את זה באישור לימין כמו שצריך. העברית עובדת נהדר. חוץ מזה אין איזה שינוי מסוים באפליקציה של ג'ימל. יש לנו כאן את הצ'אט און, לא נרשמנו אליו, אבל זה למעשה סוג של וייבר לחברי סמסונג בלבד, אם תרצו. בעצם שיחות וצ'אט שמתנהלים בין משתמשי הסמסונג למיניהם, למי שזה מעניין ומי שרוצה. דפדפה נראינו, התראות, זה למעשה השעון מעורר שלנו, יוטיוב, האפליקציה של יוטיוב בסמסונג נראית ככה. אוקיי, אם תרצו להיכנס למשהו מסוים, אני יודע מה יש פה. ברכת ראש הממשלה. חי ואחיותיי, אזרחי ישראל היקרים, חג שמח. ביממה הקרובה נחגוג. אוקיי, אז זה היה ביבי נתניהו ואפליקציית הג'ימל, היוטיוב. מה עוד נרצה להציג לכם, אם יש פה דברים מיוחדים. מסנג'ר יש לו אפליקציה מיוחדת, אנחנו לא נרשמנו עליה. תזכירים, ממו, אם תרצו. אוקיי, אפשר להוסיף עוד תמונות לדוגמה. לתזכיר שלנו ולשמור אותו. אין פה איזה דברים או חידושים מיוחדים באפליקציה הזאת הקטנה. זהו, זה מבחינת האפליקציות שלנו. אנחנו נרצה עכשיו לגעת בסיכום. יש לנו כאן את המכשיר הסמסונג גלקסי טאב 2 7 אינץ' כאשר הוא אחד בסדרה. יש לנו בסדרה הזאת גם את הפלוס שהוא מגיע עם מעבד 1.2 ג'יגה דואל קור כמובן כולם, ויש לנו את ה-7.7 שהוא יש לו מעבד כמו של הנאוט 1.4, דואל קור 1.4. מבחינת אלו הם סדרת המכשירים, הטאבלטים אולי הנחשקים הטובים והמוצלחים של סמסונג. למי שטרם מצטייד בטאבלט, כמובן שחשוב לו לבדוק קודם ביד שלו איך הוא מרגיש עם 7 אינץ', האם זה קטן לו מדי או להפך, האם זה מאפשר לו שיחה. וזה בעצם מה שהוא רוצה מחוויית ה-3G שיש לנו בתוך המכשיר עצמו. כמובן גם Wi-Fi, יש לנו כאן במכשיר הזה סוללה של 4000 mAh, כאשר
העניין הוא שהוא מחזיק לנו בין יום ליום וחצי, זה תלוי אם אנחנו עובדים רק בווי-פיי או ווי-פיי ו-3G, כמובן שזה הכל יהיה תלוי בחוויית השימוש שלכם, אם אתם משתמשים כבדים או לא, ככה או ככה, אבל יום שלם יש לכם לבטח, ולכן למי שטרם מצטייד וזהו הגודל שהוא מעוניין בו, אין ספק שסמסונג גלקסי 2 נותן לנו בעצם את המענה. אז למי שלא, לא הצטייד עדיין, מוזמן להצטרף, אנחנו היינו קומבינטור על הסמסונג גלקסי טאב 2 7 אינץ', ונתראה בסקירה הבאה.